פעולה הבאה, פעולה של השלמת זוויות. ננסה, שתבינו, הכל פה זה ניסוי וטעייה. כלומר, מריצים את הפעולות שלמדנו ומרוויחים נתונים. אז אני רושם השלמת זוויות. אז אנחנו יודעים שהזווית הזאת X, אגב, אם נוכיח שזאת X, סיימנו את התרגיל, כי אנחנו, את הסעיף, כי הרי מה צריך להוכיח שזווית C1 שווה לזווית C2? בכל אופן, בואו נתחיל לשלמת זוויות. בואו נמצא את זווית D1, שם פה 1. אני טוען שזווית D1, למה היא שווה? היא שווה ל... x ועוד x, היא שווה ל-2x. מדוע? היא זווית שחיצונית למשולש ADC. אתם רואים מפה על המשך הצלע, אתם רואים? והיא חיצונית למשולש ADC. תסתכלו פה בנוסחון בבקשה למטה, זווית חיצונית למשולש שווה לסכום שתי הזוויות שאינן צמודות לה. אני מקריא פה מלמטה. הדלטה פה שווה לאלפא פלוס בטא. ובמקרה שלנו זווית D1 שווה לזווית A ועוד זווית C1. שווה לזווית A ועוד זווית C1. כלומר היא שווה ל-2X. והנימוק הוא זווית חיצונית למשולש. זווית... חיצונית לאיזה משולש ADC שווה לסכום שתי הזוויות שאינן צמודות לה. דרך נוספת, במקום להשתמש במשפט הזה, היינו יכולים לעשות שני שלבים. שלב ראשון, למצוא את הזווית הזאת. הזווית הזאת, הרי במשולש ADC הסכום הוא 180, אז זה 180 פחות 2X. ולאחר מכן למצוא את הזווית הזאת. כי אנחנו יודעים שזוויות צמודות סכומן 180, כלומר לעשות 180 פחות זאת. והיינו מקבלים 2X. הדרך שעשיתי היא פשוט יותר מהירה טיפה. נמשיך הלאה. אז מצאנו שזווית D1 היא 2X, אני רושם כאן 2X. 2X. אני טוען שזווית B היא גם שווה ל-2X. מדוע? היא שווה ל-2X מכיוון שאמרנו שמשולש BCD הוא משולש ושוקיים. אמרנו כבר שהזוויות האלו שוות זו לזו. אז נרשום את זה. אני רושם כאן על זווית B שהיא גם שווה ל-2X. זווית B שווה לזווית D שווה ל-2X. והזוויות האלה שוות, כבר דיברנו על זה, הוכחנו את זה. הוכחנו. ומה הייתה הסיבה? כי מדובר פה במשוש. בשביל עצמנו אני רושם בקטע הדרכתי, מדובר במשוש. אז מצאנו את זווית B. עכשיו אני טוען שזווית B שווה לכל זווית C. מדוע? כי משולש ABC הוא משולש ושוקיים, וזוויות הבסיס במשולש ושוקיים שוות זו לזו. כלומר, כל זווית B שווה לכל זווית C. 2X. נרשום את זה, שזווית C, זווית C שווה לזווית B, וזווית B הרי שווה ל-2X. והנימוק, זוויות הבסיס, זוויות הבסיס, במשוש, איזה משוש? ABC, שוות זו לזו. אוקיי,
אז גילינו שהזווית C היא 2X. בואו נמשיך בהשלמת הזוויות. אם כל הזווית הזאת היא 2X והזווית הקטנה פה X, כמה תהיה הזווית C2? 2X פחות X. כלומר X נקבל. אני רושם את זה. זווית C2 תהיה שווה לכל זווית C פחות זווית C1, שזה בעצם שווה לשני X מינוס X, וזה נותן X. אז הנימוק הוא חיסור זוויות. חיסור זוויות. אני מסמן בציור זווית C2, אמרנו שהיא X. אני מסמן פה X. אוקיי. אם כך, כל המקבץ של הפעולות האלו זה המקבץ של השלמת זוויות. סיימנו עם השלמת הזוויות, סיימנו עם זה. עלינו להוכיח שזווית, ש-CD חוצה את זווית C. צריך להוכיח ש-CD חוצה את הזווית הזאת, C. והוכחנו, X ו-X, שתי הזוויות שוות זו לזו. רושם, זווית C1 שווה לזווית C2, כי שתיהן שוות ל-X. משל, זה משל סעיף א', משל א'. סיימנו עם סעיף א', מה הנימוק כאן? לפני הנימוק, משל א', זה אומר לנו מה שהיה להוכיח. והנימוק, מה הנימוק שיהיה כאן? תראו, אנחנו יודעים שזווית C2 זה X. זווית C2, מצאנו שהיא שווה ל-X. ואנחנו יודעים שזווית C1 גם שווה ל-X. הוכחנו את זה קודם לכן. במקרה כזה, תראו, ה-X פה הוא כאילו... באמצעות ה-X אנחנו עוברים בין C1 ל-C2. ה-X הוא מקשר. במקרה כזה אנחנו רושמים חוק המעבר. אם שני גדלים שווים לאותו הגודל, הרי הם שווים זה לזה. יש פה את המעבר מ-C1 דרך X ל-C2. זהו, סיימנו עם סעיף א', אני מוחק. נעבור לסעיף ב', הערה קטנה, סך הכל תראו מה היה לנו פה, מעבר על הנתונים תמיד, זה טריוויאלי. היה לנו לחפש משולשים מיוחדים, אז חיפשנו ומצאנו משוש ומשוש, והרווחנו את צמד הזוויות XX ופה שני X שני X, והשלמנו זוויות, זה הכל. נעבור לסעיף ב', אני מוחק.